משפחת בן פורד. זה מאיפה? התחיל מזה. ממה? זה התחיל מהגטו. של הכנה שהם יצאו מהגטו והיו פתאום חכמים, ידעו הכל. לא שנשארו ככה. כמה יפה העולם בחוץ, לא? איך אנחנו, המשפחה בן פורד, קשורים לכל הסיפור הזה? איפה את מחברת בן פורד למה קראו לו יוסף בן פורד? למי? לסבא רבא שלי. תגידי. קראו לו יוסף בן פורד. אז כשבבנק הוא הצליח כל כך יפה ואמרו לו, אנחנו נותנים לך תואר של מנהל, אבל כדי שתקבל את התואר אתה צריך לתת סמל למשפחה. אז הוא ענה, אין בעיה. זהו, זה מה שהוא ענה. חזר הביתה, פתח ספר תנ"ך וחיפש מה קרה ליוסף. בן פורד יוסף על פלג מים. אז מה הוא עשה? הוא היה רגיל לפונטנלה שיש ברומא. מזרקות. והוא עשה פונטנלה, אחר כך זה בעצם זה לא בדיוק מזרקה, זה מפל מים כזה, מקום שהמים יוצאים, כן, שאנשים שוטפים ידיים ושותים באמצע הרחוב. אתם הייתם באיטליה. כן. ברומא, ראית את המים. לא היינו ברומא, היינו בדרום. לא, כשרוצים לשתות מים ברומא, פותחים והברז זורם, ואחר כך סוגרים את הברז. אבל זה ברז, זה לא מעיין טבעי או משהו, זה אולי טבעי, אבל זה מגיע מהקדות. ואז הוא עשה את הסמל ואז הוא עשה את הסמל, את הציור של זה, של מזרקה כזאת, ושלושה ברושים ודקל. זהו, והמים שזורמים. בן פורד יוסף על פלג מים. עלי מים. עלי מים. ואז הוא מאיזה שנה, באיזה שנים אנחנו מדברים? הוא היה פקיד בבנק? הוא היה מנהל, בין המנהלים של הבנק. איזה בנק זה? איך הוא נקרא? מונטה די פסקי. מונטה די פסקי. די סיינה. ובסיינה. ובסיינה, אם אתם הולכים, כשיצא לכם להיות בסיינה, תדעו... כשתהיה גדול, גם מחר אתה תהיה יותר גדול מהיום, אז זה בסדר. כשתהיו בסיינה יש מקום שיוצא מהכיכר המרכזית של זה, ששם יש את סמל המשפחה שלנו על קיר. על קיר של בניין, על קיר של הבנק. אני חושב שהבנק... היה צילום, אתם צילמתם את זה, לא? כן. ואף אחד לא הודיע לגרמנים, וזה נשאר כל הזמן. כן, אז עד היום זה קיים שם. אבל כתוב שם בן פורד? לראות את זה בגוגל? מה? כתוב בן פורד יוסף... על הסמל עצמו כתוב? כן, זה למצלמה? אוקיי. רק שנייה אחת. חתיכת היסטוריה. חתיכת היסטוריה, אני אומרת. ואחר כך הבן שלו, של יוסף, היה לו ג'וק בשביל... מה היה השם של הבן של ג'וזפה הזה? פוליקרפו. פוליקרפו זה הבן של ג'וזפה. ג'וזפה היו לו 10 ילדים. אוקיי, ג'וזפה הזה בעצם, אנחנו מדברים על איזה שנה? 1860 הוא היה... תיקח את הספר. 1860. אמא, מה זה הספר הזה שאנחנו מחזיקים עכשיו? Il Monte dei Paschi di Siena? Il libro del Monte dei Paschi di Siena. שזה מה הם... הספר של הבנק שהוא מוציא בעצם... כל התולדות של תולדות הבנק. של סניף הבנק. של סניף הבנק הספציפי הזה? של סיינה? אוקיי. של הרשת כולה. של הרשת כולה או של סיינה בפרט? לא יודעת, לא קראתי את הספר, יש הרבה תמונות. טוב, נועם, בוא תפתח רגע את העמוד שאמרנו. רגע, עכשיו, שנייה אחת. אנחנו רואים שגם ב-1872
זה היה סיפור של לפני וגם ב-1877. 20 שנה. אני נכנסתי לבנק ואמרתי, אני נכדתו של ג'וזפה בן פורד, וחולמת לכתוב משהו על הסבא הזה. אז הם מיד שלפו את נכדתו או בעצם נינתו? כן, נינתו. מה אני רביב? אתם הנכדים של הנינה שלי. צאצאים. אנחנו הנכדים של הנינה. אתם כבר צאצאים. רגע, עכשיו, מה אנחנו יודעים? את יודעת מבחינת קשרים משפחתיים, למשל, מי היו ההורים שלו, של ג'וזפה בן פורד? לא מצאתי את זה בביטידיאנה. לא מצאת אוריה לו. צריכה ללכת לליבור. זאת אומרת, בעצם, אם אנחנו הולכים לשורשי המשפחה, ג'וזפה בן פורד הזה הוא הקצה של הקצה שאנחנו יודעים. שאנחנו יודעים, אבל יש לו אבא. ברור, יש אבא, יש אמא, כן, אבל אנחנו לא יודעים. לא. עכשיו, הוא, ג'וזפה בן פורד, הוא בעצם אבא של מי? אבא של פוליקרפו. ופוליקרפו הוא? ופוליקרפו הוא הבן שלו, והוא האבא של אדזליו. פוליקרפו היו אחים או ש... באדזליו היו 10 אחים אצל ג'וזפה, 10 ילדים. ג'וזפה היו לו 10 אחים, או היו לו 10 ילדים? 10 ילדים. 2 נשים היו לו. אוקיי. היה התאלמן והתחתן עוד. הספיק הרבה הבחור. והיו לו 10. תלמד, זה לא כמו שהיום. לא משנה, מה, 5 מכל אחת זה הספק יפה. בימינו אנו, אנחנו 2 ילדים וזה ככה. לא, אני, כשהיא אמרה 2 נשים, חשבתי בהתחלה להתגרש, ולהתגרש בימים האלה זה לא היה מקובל כל כך. לא התגרשו. לכן התפלאתי. אז רגע, אז הוא, ג'וזפה בן פורד, הוא אבא של פוליקרפו. של פוליקרפו. ופוליקרפו הוא? האבא של אדזליו. ואדזליו הוא? ואדזליו הוא הסבא שלי. אדזליו הוא הסבא שלך. זה שיש אז בכל אם- מקום תמונות אז של אפילו דומה לא נינה. לך. אז אפילו, זה עוד דור מעבר. אוקיי. אז אדזליו עכשיו, אני נולדתי ב-1928, והוא היה כבר פקיד בנק גבוה ב-1872 72. או 62. אדזליו, סבא שלי, הוא סבא שלך, הוא אבא של מי? אבא של נונו מאסימו. האבא של נונו מאסימו, זאת אומרת האבא של סבא שלי. כן. אוקיי, אז עכשיו מתחיל לעשות לנו סדר על ערוץ אחד באילן היחסי. ענף אחד, כן. כן. זאת הסיבה ששאלתי אם רגע, אבל זה עוד לא הכל. אם ליוסף היו בנים נוספים. אנחנו כן, נגיד, ליוסף היו בנים נוספים. נועם בראל לפוליקרפו העשירי היו... נועם בראל העשירי, בעוד 200 שנה יזכירו אותך ככה, אתה רואה? ואתם יודעים להגיד מה קרה עם חלק מהאחים שלו? עכשיו, אחד של האחים של פוליקרפו, דואיליו, שמי היה בן דואיליו? דואיליו היה קפיטנו די קבלריה, קבלריה זה סוסים. הוא היה במלחמת קצין עולם. ביחידה של רוכבי סוסים. כן, אבל מתי? והוא היה קצין במנהל. אוקיי, אז זה אחד, דואיליו אנחנו יודעים שבעצם הסתיר את היותו בעל פרופיל נמוך כדי להיות קרבי ולהיות לא היה לו פרופיל נמוך, אבל... היו לו בעיות, אבל הוא הסתיר, לא הוא היו התנדב לו, ראשון, מה שמו שנקרא. אותו שם. כן. אז הוא החליט אם הוא צריך להלשין על אחרים, או לראות על אחרים מה יש, הדבר ראשון אומר על עצמו. הבנתי. אוקיי. אבל זה אחד מהם. שמו אותו, אם אני הבנתי נכון, שמו אותו לפקח, לראות... לבדוק. מי המתנדבים, מי אמור להיות בצבא ואומר וסתם מבלף. עכשיו הוא אמר שאם הוא הולך להיות המלשן, הראשון ברשימה שהוא מלשין עליו זה הוא על עצמו. כן. אוקיי, בסדר גמור. מה אנחנו יודעים עוד בעצם, אז זה הורדנו אילן יוחסים בעצם מ-1870 בערך, מג'וזפה,
ג'וזפ בן פורד, שהוא סבא של נונו? לא, הוא ביז נונו של נונו. הוא סבא של מאסימו? הוא סבא, או הוא סבא רבא של מאסימו? סבא רבא של מאסימו. סבא רבא של מאסימו. אוקיי, זאת אומרת בעצם הלכנו... זה סבא של סבא שלה. בדיוק, סבא של... אדזליו סבא שלי, אדזליו סבא שלך, ואדזליו זה בן של... של פוליקרפו. אוקיי, אז כן. ופוליקרפו, כן, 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 בסדר. פוליקרפו זה האבא של אדזליו, בסדר. אוקיי. אז זה עשה לנו... ופוליקרפו עשה ראש כזה לכל הצאצאים שצריכים לכבד את מאסימו ד'אדזליו. מאסימו ד'אדזליו היה זה שבאיטליה אמר מספיק גטאות, מספיק להציק ליהודים, שוויון ליהודים. הוא דרש את השוויון. איך קראו לזה? יש אמנציפציה, אמנציפציה, זהו. אמנציפציה זה שם כללי לא רק ליהודים, אלא לכל... כל אלה שצריכים זה כל... מדוכאים. בעצם אמנציפציה זה ביטול הפריבילגיות שהיו... לאוכלוסייה מסוימת. לאוכלוסיות מסוימות. המילה פריבילגיה בעצם, המקור שלה זה מסמך בימי הביניים שאם היית מסתובב אותו, זה היה פריבילג, אני לא בטוח איך קראו למסמך, שמתיר לך דברים מסוימים שלאחרים אין. הבנתי, זה המקור של המילה פריבילגיה. אוקיי, עכשיו, אני מכיר מהעבר שלנו את השם שנקרא גם סטה צ'רווללי. סטה צ'רווללי בתרגום לעברית זה בן אדם שהשם שלו 7 מוחות. כן, כי הוא כן יצא מהגטו. רגע, יצא מהגטו באיזה שנה? מה פחות או יותר? לא יודעת. פחות או יותר. ניסיתי שהגולם יגיד לי משהו, הוא לא אומר לי. הגולם אנחנו נבדוק איתו אחר כך את הדברים. הגולם זה המחשב, נועם. אז מה אנחנו יודעים על פוליקרפו? סליחה, על סטה צ'רווללי. על סטה צ'רווללי יודעים שהוא יצא מהגטו. סטה צ'רווללי, רגע, זה שם פרטי או שם משפחה? זה כינוי. זה כינוי. סטה צ'רווללי, נו באמת. לא, אני לא ידעתי שזה... אני בעצמי לא ידעתי שזה כינוי. זה מצליח... אתה היית קורא לבן שלך סטה צ'רווללי? אני חי במאה ה-21, פה אנחנו מדברים על 1800. אוקיי, אבל זה לא האינדיאנים שקוראו לבנים שלהם. אני יודע, תשמע, זה תרבות אחרת ועידן. לפעמים אתה תמים כמו תינוק. טוב, אני תמים, בסדר, הלאה. אז מה היה השם של סטה צ'רווללי? היה ג'וזפה. איזה ג'וזפה? ג'וזפה בן פורד? זה הוא סטה צ'רווללי. סטה צ'רווללי. עכשיו עשית לי סדר. עכשיו. 50 שנה אני מכיר את השם הזה פה, מכיר את השם הזה שם, עכשיו רק עשיתי 1 ועוד 1. טוב, בסדר. לעולם לא מאוחר. הבנתי. סטה צ'רווללי, אם כך, זה הבן של סטה צ'רווללי, פוליקרפו, גדל עם המחשבה שצריכים לכבד את מאסימו ד'אדזליו. כן. אז איך עושים? נונה ניטה בהיריון. הילד שיוולד יהיה מאסימו. אתה קוראים לך אדזליו, אומר לבן שלו, אז יש לנו מאסימו די אדזליו. אז הנה, הכל מסודר. הכל מסודר. ומי זה היה אותו מאסימו ד'אדזליו שצריך לכבד? מי זה מאסימו ד'אדזליו? מאסימו ד'אדזליו זה אחד שלא רצה לראות את הדיכוי של היהודים. הוא אומר מספיק עם זה. אז זה הוא שחתר לנושא של האמנציפציה. כן. הבנתי. אז במקרה, זאת אומרת, זה לא שהמאסימו ד'אדזליו הוא מחובר אלינו למשפחה, או אין קשר. לא, הוא היה יהודי בכלל, המאסימו ד'אדזליו הזה? לא. והסבא הזה, פוליקרפו, אמר צריכים לכבד אותו. אז נתן שם אדזליו לבן שלו. ואדזליו היה הסבא שלי. הסבא שלי החליט
שהבן שלו יקראו לו מסימו, אז עושים מסימו די אדזליו. די, כאילו של, מסימו של אדזליו. הבנתי. טוב, אז קודם כל תודה על המפגש הראשון הזה עם הנכדים, ופוליקרפו הציל אותך. פוליקרפו הציל אותי? כן. מה זאת אומרת? מפני שנונגית אמרה, אני רוצה שהוא יהיה מנשה. אוי ואבוי לי. אמרתי, לא בא בחשבון, כי אתם קיבלתם כבר אליעזר, אז עכשיו זה תורי ואני רוצה פוליקרפו. מקסימום הייתי פולי.